אז מה טוב חברים, כאן דרדלנדור סופר בסרטון חדש, והיום אנחנו הולכים לראות איך להביס את הבוס של הוט בדרך הכי תלילה ובדרך הכי מהירה. הבוס של הוט זה אחד הבוסים הכי ישנים וקלים במשחק, והדרך להביס אותו היא פשוטה מאוד. כל מה שצריך לעשות הוא My resolution? Airstrikes. Bomb them. בהתחלה חשבתי לקרוא השיטה הזאת שיטת האמריקה, כי כל מה שצריך זה פשוט לפוצץ אותם. אבל אנחנו כרגע בתקופת מלחמה, ואנחנו הראינו שאנחנו יודעים לפוצץ הרבה יותר טוב, אז אנחנו הולכים לקרוא לשיטה הזאת שיטת ה-2-3 אז איך שיטת 2-3 שגר עובדת? השיטה הזאת עובדת בצורה פשוטה. דבר ראשון, צוותים. אין צוותים, תבחרו מי שבא לכם. אתם רק צריכים שתהיה לכם דמות אחת שיכולה לעשות קבום. קבום? Yes, Rico. קבום. ואת כל מה שבתכלס צריך לעשות זה לבחור דמות אחת או שתיים שיודעות לעשות דמג' גבוה. באמת שתבחרו את מי שבא לכם. זה יכול להיות צריאל, זה יכול להיות אסקנור, זה יכול להיות מליודיס, כל מי שבא לכם. וכל השאר זה פשוט דמויות שיכולות או לתת באפים או איכשהו להוסיף. מה הקטע של השיטה הזאת? אתם צריכים לחכות 2 תורות ואז להתקיף. בשתי תורות האלה כל תור שלא תציפו בו אתם תקבלו עוד באף להתקפה. אז מה שאנחנו עושים זה 2 תורות, 2-3 ואז שגר ובום, אנחנו מחסלים אותה. עכשיו שהבנו איך זה עובד, שימו את מי שאתם רוצים בצוות ובואו נראה את זה בפעולה. אוקיי, התור הראשון הגיע, וכל מה שאנחנו צריכים לעשות זה פשוט. זה התור של ה2, אנחנו מעלים קלפים למלי, שמים פה עוד באף סתם ככה, טאנט כדי שמלי לא ייפגע, ומחליפים קלף. ובום, קיבלנו עוד באף להתקפה שלנו. תור 3 הגיע, אנחנו סתם שמים באף, מזיזים, אם אפשר לחבר נחבר, כרגע אי אפשר, כל מה שאנחנו נעשה זה פשוט נזיז, ונזיז קלף של מרגרט, ובום, 2 באפים, ועוד קיבלנו את כל האולטימייטים. עכשיו שימו לב על המצב של הדמויות שלנו, הוא קיבל 95-704 באף לאטאק שלו, סתם ככה. ועוד הזה שלו מוכן. אז עכשיו כל מה שנשאר לנו לעשות, תאמרו ביחד איתי שגר. עברנו לתור שני, עושים בדיוק אותו דבר. עכשיו גם יש לנו את האולטימייטים, אז זה לא יהיה בעיה בכלל. אותו דבר כמו פעם קודמת. 2 תור 3 ועכשיו כל מה שנשאר לנו זה לשגר. $11,000,000 דמג' 11,000,000 דמג' לדמות רמה 90 עם HP דיפנס עליה. מה תגידו על זה? כל כך פשוט, כל כך קל, זה היה נראה לי המדריך הכי מהיר שאי פעם עשינו. אז אני אנצל את הזמן שנשאר כדי לחפור לכם טיפה. על מה אני אחפור לכם? הווישבוטס איבנט. שימו לב שפה בטיר השני אתם בוחרים את זה, כי זה הולי רליק חינם לגמרי של הדוטס, אז כדאי לכם לא לפספס את זה. בנוסף לזה, תעשו את המשימות האלה, זה מביא עוד דיאלום או 2 כל יום. תעשו את הסטאפ איבנט אם אתם מתחילים, בינגו תמיד נחמד, וזהו. מקווה שנהנתם, זה נראה לי המדריך הכי קצר שעשיתי. תשלחו להיכנס לשרת הדיסקורד שלי אם אתם רוצים לשאול שאלות או לדבר איתי, או להתעדכן בהכל לפני שזה מגיע לסרטונים, ועד הפעם הבאה. יאללה ביי. זהו, אתה מרוצה שעשיתי את זה? אתה מרוצה שעשיתי את הטרנד? כן, מה קרה? היה קשה קצת לעשות את זה? תמוך בעם שלנו, מה כואב לך? בסדר, צודק. עשיתי את זה לסוף כדי שלא תחשבו שאני מנסה לגנוב לכם צפיות שאני משתמש במשפטים האלה, אבל אני מאחל לחיילים שלנו ואני מאחל לכל תושבי מדינת ישראל שאנחנו נעבור את זה בקלות ובמהירות, ואל תשתכחו, יש לנו ארץ נהדרת. אתה עשית רפרנס לארץ נהדרת, היא חתיכת ילד טמבל, ואל תשתכחו, אני לא יכול להגיד את זה, אני לא יכול להגיד את זה בשיא הרצינות.